טוב, בכל מקרה, השיעור שלנו היום בפיזיקה, אנחנו ממשיכים עם הנושא של תנועה בשני ממדים. בעצם קצת נזכורת, אנחנו שבוע, לפני שבועיים, סיימנו את נושא הוקטורים. דיברנו על, בעצם וקטורים זה דרך שאנחנו יכולים לתאר תנועה שהיא דו-ממדית, בעזרת חצים, למדנו על שיטת החצים, איך מחברים שני חצים, איך מחברים יותר משני חצים, וגם איך לוקחים וקטור ומפרקים אותו. והדבר הזה יעזור לנו, כי אנחנו שוב רוצים לעבור לתנועה בשני ממדים. מה שאנחנו נעשה בנושא הזה, אנחנו נסתכל על זה עכשיו יותר בצורה החישובית. אנחנו נלמד נוסחאות חדשות שעוזרות לנו לחשב זמן נפילה, מרחק נפילה, כל הדברים האלה, ונראה איך אנחנו בסופו של דבר מחברים בין הנוסחאות ובין הוקטורים, ומצליחים לתאר את התנועה. עכשיו, שמתי פה תמונה, אם אתם זוכרים, שדיברנו על חוק ההתמדה אי שם בכיתה זין, היה לנו את הצילומי הבזק האלה, שלוקחים איזושהי תנועה של כדור, ומצלמים אותו במרווחי זמן מאוד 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 קצרים, ואז זה כאילו מראה לנו את התמונה שלו. ומה שאנחנו רואים בעצם זה כאילו כדור שזורקים אותו, הוא מבצע נפילה, אבל הוא גם יש לו איזושהי תנועה ימינה. מכיר זה, ואנחנו בהמשך נראה ממש איך אפשר לבוא ולחשב את זה. לגבי, יש פה שאלה ששאלו אותי לגבי הקורס תורשה. אין ציון על הקורס, יש ציון לכל משימה. מה שאני עושה, אני אקבע לכם תאריך יעד לביצוע כל אחת מהמשימות, ואז אתם תראו בסמארט סקול את הציון שלכם במשימה. זאת אומרת, לצורך העניין, מחר אני אעדכן בסמארט סקול את כל את הציון שלכם במשימות, ואז אתם תוכלו לראות את זה. אז אין יהיה ציון על הקורס, יש ציון על כל אחת מהמשימות. טוב, בכל מקרה, אנחנו נתחיל בנפילה חופשית, אחת התופעות הראשונות שאנחנו פגשנו בפיזיקה, ונרצה לתאר אותה דרך מספרים. אז כן, סער, שאלה. סער, הרמת את היד, יש לך שאלה? בכל מקרה, אנחנו מדברים על גוף בנפילה חופשית שנופל ממצב מנוחה והוא זז כלפי מטה. קודם כל, שאלה הראשונה שאנחנו צריכים לשאול, האם המהירות שלו היא מהירות קבועה או משתנה? מי רוצה לענות? כן, מתן. מהירות משתנה. אוקיי, נכון. למה היא משתנה? כי יש תאוצה. נכון. של G של 9.8. יפה מאוד. אז באמת, קודם כל, אנחנו מדברים פה על מהירות משתנה זה תאוצה, שינוי במהירות, והשינוי מהירות בנפילה חופשית הוא באמת G, כלומר 9.8. אז המהירות הגוף גדלה בקצב קבוע, באמת בגלל כוח המשיכה, ושוב רק להזכיר לכם, תאוצה, אנחנו מסיימים את הבאות A, בעצם זה V חלקי T, V זה מהירות, T זה זמן, תאוצה אומרת לי בעצם מה היה השינוי במהירות חלקי השינוי בזמן, ובאופן כללי, בנפילה חופשית, התאוצה תמיד תהיה שווה ל-G. G בכדור הארץ שווה ל-9.8. אז זה נפילה חופשית שאנחנו יודעים לתאר אותה. אבל עכשיו אנחנו רוצים גם לחשב אותה. כלומר, אנחנו רוצים לבוא ולחשב את הקשר בין גובה הנפילה וזמן הנפילה. אז קודם כל, לפי דעתכם, לפני שאני נכנס למספרים, איזה קשר יהיה בין שני הדברים האלה? כלומר, איזה יחס יש בין הגובה לבין הזמן של הנפילה? מי שלא רוצה לענות במיקרופון, יכול גם לענות בצ'אט, לכתוב. כן, יואב. אז ככל שיהיה יותר גובה, זמן הנפילה יהיה יותר גדול, אז יחס ישר. אוקיי. אז אנחנו אומרים שככל שהגובה יהיה גבוה יותר, הזמן נפילה יהיה גדול יותר. שוב, יחס ישר זה אומר שהם כאילו גדלים באותו יחס, אני לא יודע, אנחנו תכף נראה את זה, אבל אנחנו יודעים שיש פה, יש קשר ביניהם. קשר חיובי, בוא נקרא לזה כרגע, בהמשך נבין, אבל אפשר למצוא לזה איזשהו קשר מספרי. כלומר, אפשר לבוא ולהגיד, הגיונית, אם הגובה הוא 20 מטר, הזמן נפילה יהיה איזשהו מספר מסוים. אפשר לחשב את זה. ובואו נראה. איך אנחנו יכולים לחשב את זה? אז מה שאנחנו רוצים, מה שאני עכשיו רוצה זה לפתח יחד איתכם
נוסחה שעוזרת לי לחשב זמן נפילה. ובשביל לפתח את הנוסחה הזאת, אני רוצה להחזיר אתכם בחזרה לתחילת השנה, לאנרגיות, ולשתי אנרגיות מאוד מאוד רלוונטיות, אנרגיית גובה ואנרגיית תנועה. אנרגיית גובה, אם אתם זוכרים, שווה, E שווה ל-MGH, ואנרגיית תנועה, E שווה לחצי MV בריבוע. עכשיו אני יוצא מנקודת הנחה, שבנפילה חופשית, בהתחלה לגוף יש אנרגיית גובה בלבד, ובסופו של דבר, שנייה לפני, או שבריר שנייה לפני שהוא פוגע ברצפה, יש לו אנרגיית תנועה. ואם אני מתבסס על חוק שימור האנרגיה, אז אני אומר שמעבר האנרגיה הוא מעבר מלא. כלומר, האנרגיית גובה שהייתה לי בהתחלה, תהיה שווה לאנרגיית התנועה שיש לי בסוף. אז אני משווה בין שתי האנרגיות. אוקיי? אז MGH שווה לחצי MV בריבוע. אוקיי? אני אעשה פה את הפיתוח של הנוסחה לאט לאט, כל שלב אני יוצר, אם יש משהו לא ברור, משהו לא מובן, אז תעצרו אותי, תשאלו, שוב, אפשר גם בצ'אט, לשלוח הודעות ישירות אליי, שלא יהיו ככה לכולם. אוקיי, אז קיבלתי את הנוסחה הזאת. דבר ראשון, אני רואה שבשני הצדדים יש לי M, ולכן אני יכול לחלק ב-M את שני הצדדים. M זה המסה, מותר לי לחלק בה, כי זה גודל חיובי. אז בצד שמאל נשארתי עם GH, בצד שני, בצד ימין נשארתי עם חצי V בריבוע. אני רוצה קצת לסדר את זה, כי אני לא אוהב את החצי הזה, אני כופל את שני הצדדים ב-2. אז אם אני כופל את שני הצדדים ב-2, בצד שמאל יש לי שני GH, בצד שני יש לי V בריבוע. אני רוצה להגיע ל-V, ולכן אני עושה שורש על שני הצדדים. אם אני עושה שורש על שני הצדדים, אז אני מקבל ששורש של שני GH שווה ל-V. כלומר, המהירות הסופית של הגוף, המהירות שלו בסופו של דבר, היא תלויה בתאוצה, והגובה ממנו נופל. כלומר, אם עכשיו תבואו ותגידו לי מאיזה גובה זה נופל, אתם תוכלו לחשב מה תהיה המהירות שלו. בואו נראה לזה דוגמה. נניח עכשיו, קחו את המחשבונים שלכם, ונניח שאני לוקח גוף ואני מפיל אותו מגובה של 10 מטרים. אם אני לוקח גוף, אני מפיל אותו כדור הארץ, G שווה 9.8, הגובה H שווה ל-10 מטר, מה תהיה מהירות הנפילה שלו? קדימה, חשבו ותרשמו בצ'אט מה התשובה. אוקיי, 14 בול, יוצא מספר שלם? יוצא מספר שלם, נכון? אני אפילו חשבתי. אוקיי, יפה, אז באמת מה שעושים, מציבים בנוסחה ומקבלים את המהירות עצמה. אז זו המוסחה קודם כל, שוב, אנחנו גם ראינו אותה בתחילת השנה. אגב, מה שמעניין בנוסחה הזאת היא שהמהירות לא תלויה במסה. בגלל זה אנחנו אומרים ששני גופים נופלים עם מסות שונות, הם נופלים בדיוק באותו קצב, באותה מהירות, כי המהירות היא תלויה אך ורק בגובה ובתאוצת הכבידה, בעצם בכוכב שבו אנחנו נמצאים. אז זו נוסחה הראשונה. עכשיו, אנחנו יכולים לחשב את המהירות גם לפי תאוצה, וזמן הנפילה. אז מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו ניקח את הנוסחה הראשונה, אוקיי? את V שווה לשני GH, שורש של שני GH, ונגיד שמצד שני V, אם A שווה ל-V חלקי T, אז V שווה ל-A כפול T. מה שעשיתי, כפלתי את שני אגפים ב-T, אז V שווה ל-A כפול T. ובאופן ספציפי, בנפילה חופשית, ה-A שלי הוא G. כלומר, התאוצה היא תאוצת הכבידה. אז V במקרה שזה שווה ל-G כפול T. שאלות עד השלב הזה ואיך הגעתי אליו? אוקיי? אין שאלות? אז אני ממשיך. אז יש לי מצד אחד את V, הוא שווה לכל הדבר הזה. ויש לי מצד אחד את V, שהוא שווה לכל הדבר הזה. אז אני יכול להשפוט בין שני הצדדים האלה. כלומר, אני יכול להגיד ששורש שני GH שווה ל-G כפול T. ואז גם אני לוקח את הנוסחה הזאת ואני קצת מתחיל לסדר אותה בעזרת מתמטיקה. אז מה שאני עושה בדבר הראשון, אני רוצה להיפטר מהשורש. אז אני לוקח את שני הצדדים ואני מעלה אותם בריבוע.
אז אם אני לוקח את צד שמאל ומעלה אותו בריבוע, אני מבטל את השורש. אם אני לוקח את צד ימין בריבוע, אז אני מזכיר לכם שכל אחד הם עולה בריבוע. כלומר, זה G בריבוע וגם T בריבוע. אז קיבלתי שני GH שווה G בריבוע, T בריבוע. עכשיו אני רוצה קצת לסדר, אני שוב רואה שיש לי G בשני הצדדים, אז אני מחלק ב-G. עכשיו שוב, פה אני אפטר מ-G, פה יש לי G בריבוע. אז אם אני לוקח G בריבוע ואני מחלק אותו ב-G, אני נשאר עדיין עם G. אז שני H שווה ל-GT בריבוע. יש לי פה את ה-2, שוב, אני עכשיו דווקא רוצה לחלק, אז אני מחלק ב-2, אני מקבל ש-H שווה לחצי GT בריבוע. קיבלתי פה נוסחה חדשה, נוסחה מאוד מאוד חשובה, נוסחה מאוד מאוד מעניינת, שבעצם אומרת לי שאם אתה יודע את הגובה, אתה יכול לחשב את הזמן נפילה. והפוך, את הזמן, אם יש לך זמן נפילה, אתה יכול לחשב את הגובה. כלומר, H זה הגובה שממנו נופל, G זה תאוצת הכבידה, ו-T זה זמן הנפילה. נניח לצורך העניין, אתם עכשיו נמצאים באיזשהו טיילים, והגעתם לאיזשהו בור, ואתם לא יודעים מה העומק של הבור הזה. אתם לא יודעים אם אתם יכולים, מותר לכם לקפוץ או לא לקפוץ. מה שאתם עושים, אתם לוקחים אבן, זורקים את האבן לתוך הבור, וסופרים כמה שניות עד שאתם שומעים את זה פגע ברצפה. ונניח שספרתם בצורה מאוד מאוד מדויקת, ספרתם 5 שניות. זמן הנפילה הוא 5. אם זמן הנפילה הוא 5, חשבו לי לפי הנוסחה הזאת מה העומק של הבור, או מה היה בעצם גובה הנפילה. קדימה, לתקתק במחשבון ולראות מה יוצא לכם. כן, לכולם יוצא 122.5. יפה מאוד. אז בעצם קיבלנו פה עכשיו נוסחה שהיא נותנת לי את החישוב הזה. עכשיו שוב, זה כאילו נראה לנו, תבינו, 5 שניות של נפילה, זה מטרי. בהחלט, בהחלט. אנחנו, כל הפיזיקה בעולם עובדת עם מטרים. אין לנו סנטימטרים, קילומטרים. כל פעם שמודדים מרחקים או גוונים, זה מטרים. אז נפילה של 5 שניות, שזה כאילו נראה לנו משהו מאוד מאוד קצר, זה בעצם נפילה מאוד מאוד, מאוד, מאוד גדולה. אני רוצה להראות לכם פה איזושהי דוגמה, שנייה רגע, נעבור פה, דפדפן שלי. אתם רואים עכשיו את הדפדפן? אוקיי. אז יש פה בעצם איזשהו מחשבון נפילה חופשית, שמה שאני יכול, אני יכול לבוא ולחשב, להכניס את אחד הנתונים ולקבל בחזרה. שוב, נניח הכנסתי נתון של 5 שניות נפילה, אתם רואים באמת 122.5 מטרים, זה היה הגובה של הנפילה, המהירות הסופית היא תהיה 42 מטר לשנייה, ואנחנו תכף נראה גם איך מחשבים אותה. מהצד השני אני יכול גם להכניס נתון של גובה. נניח אני זורק משהו מגובה של 20 מטר, אז כמה זמן ייקח לו ליפול? 2.02 שניות, והמהירות שלו תהיה 19.8. שימו לב שההנחה פה היא שהמהירות התחלתית היא שווה ל-0. אנחנו כרגע נתעסק אך ורק במהירות התחלתית 0, בהמשך נראה מה קורה אם המהירות ההתחלתית היא שונה מ-0. אוקיי, אז בואו נחזור למצגת. עכשיו, באופן כללי, הגענו את הנוסחה הזאת, אבל בצורה יותר רשמית, כיוון שאנחנו מדברים פה על תנועה בציר אנכי, אנחנו נסמן את הגובה בעזרת Y. כן? ציר האנכי זה ציר Y, ולכן במקום H, אנחנו נרשום את האות Y. ואז בעצם אנחנו מקבלים בעצם את הנוסחה הזאת, הנוסחה של נפילה חופשית, y שווה לחצי gt בריבוע, זה הנוסחה שמקשרת בין המרחק והזמן. y זה הגובה של הנפילה, היחידות הן במטרים, g היא תאוצת הכבידה, 9.8 בכדור הארץ, או מספרים אחרים תלוי איפה הם, ו-t זה זמן הנפילה. אז מה שאני רוצה עכשיו, שתעתיקו למחברת את הנוסחה הזאת, ואת 3 השורות מתחתיה שמגדירות אותן. כותרת של השיעור היא נפילה חופשית, למי שככה רוצה כותרת יפה במחבר.
אוקיי, סיימנו להעתיק. לא, G זה תאוצה. מי זוכר, מה היחידות של תאוצה? מי זוכר מה היחידות? קרוב, לא מטר לשנייה. מטר לשנייה זה יחידות של מהירות, שזה יחידות מוזרות. כן, מתן. מטר בשנייה בחזקת 2. נכון, מטר לשנייה בריבוע, כי בעצם זה מהירות חלקי זמן. אני רק רגע רוצה לבדוק, עשיתי בבדיקה של הנוכחות, כרגע חסרים לי, אני לא רואה פה את אלון, אסף, מתן דוידוב, עומר ורון. רון אבל היה פה מקודם, נכון? לאן הוא נעלם? נעלם אז נעלם. אוקיי, אז בואו נשתמש בנוסחה הזאת. אז בואו נראה, עכשיו יש לנו את הנוסחה, ונתון לנו, יש לומר לנו שכמה זמן ייקח לגוף ליפול לקרקע ממרחק של 10 מטרים. אוקיי, בואו תרשמו, תחשבו את זה כרגע, ואתם צריכים בעצם למצוא את בשאלה הזאת, את T. הנה רון, אני רואה שהוא חזר אלינו. רון, הכל בסדר עם החיבור שלך? אתה כל הזמן מתנתק ומתחבר. רון, אתה איתנו? אוקיי. יפה. אז עכשיו בעצם, שוב, אז מה שאנחנו צריכים, אנחנו, נתון לנו שהמרחק או הגובה הוא 10, אז אנחנו מציבים ב-Y 10, ב-G 9.8, ו-T שלנו הוא הנעלם. אז אנחנו בעצם משבצים את הנתונים, ועכשיו יש לנו פה משוואה עם נעלם. אז 10 שווה לחצי כפול 9.8 כפול T בריבוע. אז 10 שווה ל-4.9 T בריבוע, T בריבוע שווה ל-2.04, T שווה ל-1.42 שניות. כלומר, אם הגוף נופל ממרחק של 10 מטר, אז הזמן נפילה שלו הוא יהיה קצת פחות משנייה וחצי. אז זה איזושהי דרך שלנו לבוא ולהשתמש בנוסחה הזאת בכיוון אחד. שאלות לגבי התרגיל הזה? אין שאלות? אפשר להמשיך? אוקיי. אוקיי. בואי נסתכל על זה מהכיוון השני. עכשיו אני שואל אתכם איזה מרחק יעבור גוף בנפילה חופשית לאחר 2 דקות. כלומר, אני מפיל גוף מגובה מסוים, ומה המרחק שהוא יעבור אחרי 2 דקות? אוקיי, בואו ניתן רק עוד חצי דקה לכולם לסיים לפתור. אוקיי, אז קודם כל דבר ראשון שחשוב להקפיד עליו, כיוון שאנחנו עובדים פה בדקות, צריך להעביר את זה ליחידות של שניות. אז קודם כל 2 דקות שווה ל-120 שניות, ואז אם אני מציב את זה בנוסחה, אז אני מקבל 70,560 מטר, שזה יותר מ-70 קילומטר. זאת אומרת, אם אני לוקח עכשיו איזשהו גוף, שוב, בהנחה שהוא מבצע נפילה חופשית, 2 דקות הוא יעבור מרחק של יותר מ-70 קילומטר, שזה מרחק אדיר, כי הגוף הוא כל הזמן מגדיל את המהירות שלו, הגוף הוא כל הזמן מאיץ, הוא כל הזמן
המהירות שלו כל הזמן גדלה וגדלה וגדלה. אגב, מה תהיה המהירות שלו אחרי שתי דקות? תנסו לחשוב איך אפשר לחשב את זה. רואים את הנוסחה הזאת מקודם. הוא אמר חשוב להקפיד, G שווה 9.8. אוקיי, נתחיל לקבל את התשובות. אני כל פעם רואה את אותם 4-5 תלמידים עונים. מה כל שאר ה-20 תלמידים, 20 ומשהו תלמידים עושים בשיעור? אוקיי. אז החישוב הוא באמת אומר ש-V שווה ל-G כפול T. ולכן אנחנו עושים 9.8 כפול 120, ומגיעים למהירות של 1176 מטר בשנייה, שזו התשובה, רק כדי להכניס את זה לפרופורציות, זה יותר מ-4,000 קמ"ש. זאת אומרת, אם אתם עכשיו לוקחים אבן קטנה ומפילים אותה, אחרי שתי דקות, כל עוד האבן ממשיכה להאיץ ולהאיץ, היא תגיע למהירות מטורפת של 4,200 קמ"ש. שוב, כל השאלות האלה מזניחות את החיכוך. כן? אנחנו בעצם לא לוקחים בחשבון את החיכוך, בפועל בנפילה חופשית יש חיכוך, ובעצם ככל שהמהירות גדלה, אז גם החיכוך גדל, ולכן הנוסחאות האלה הן לא נוסחאות מדויקות. מצד שני, החישור של החיכוך הוא מאוד מאוד מורכב, מבחינת המתמטיקה זה פשוט יותר מסובך. שנייה רגע. לא צריך, שנייה, להשתמש בנוסחה השנייה, אני לא מבין מה זה אומר, איזה נוסחה שנייה. הנוסחה עם השורש, זאת אומרת שורש של שני GH בריבוע. כן, אפשר, בעצם, כן. הנוסחה הזאת היא מבוססת על הנוסחה של שני GH בריבוע, ולכן זה בהחלט רלוונטי. לא צריך לחלק בדרך, למה בעצם צריך לחלק בדרך? שוב, אם היה לי דרך וזמן, אם המהירות הייתה מהירות קבועה, אז אני עושה דרך חלקי זמן. אבל המהירות פה היא לא מהירות קבועה. באופן כללי, דרך חלקי זמן, זה ככה אני מחשב מהירות אם זה מהירות שהיא קבועה. זה מה שאתם עושים במתמטיקה. במתמטיקה אתם עושים דרך חלקי זמן, כי המהירות היא קבועה. פיזיקה אין מהירות קבועה. כאילו יש, בכיתה ז' היה מהירות קבועה. בוא, יש מהירות משתנה, ולכן הנוסחה הרגילה לא עובדת. הנוסחה הזאת היא, אתם אומרים, היא קצת יותר מורכבת, אבל עדיין היא נותנת את התוצאות. שאלות לגבי השאלה השנייה? אין שאלות? אוקיי. אז בואו נראה שאלה נוספת. שאלה קצת סיפורית. צייר חלל הגיע לכוכב לכת בלתי מוכר. הוא שחרר גוף מגובה 22.5 מטרים, ומצא שהגוף מגיע לפני הקרקע כעבור 1.5 שניות. חשבו את תאוצת הנפילה החופשית על פני כוכב לכת זה. כלומר, אנחנו בשאלה הזאת בעצם צריכים למצוא את G, לפי הנוסחה. אז תציבו את הנתונים, ותמצאו למה שווה ה-G בכוכב הזה. אוקיי? אז בואו נראה.
אז שוב, בשאלה הזאת היא בעצם נתנו לנו y ו-t, ולא צריכים לחשב את g. אז אנחנו לוקחים את הנוסחה ומציבים y שווה ל-22.5, t שווה ל-1.5. מה חשוב לזכור? שה-1.5 הוא בריבוע. אז אני בעצם לוקח את הנוסחה הזאת, וה-g במקרה הזה הוא הנעלם. אז אם אני עכשיו מציב את המספרי ככה, אז 22.5 שווה ל-1.125g, אני מחלק ואני מקבל ש-g שווה ל-20 מטר לשנייה בריבוע. כלומר, תאוצת הכבידה לכוחה הולכת הזה היא מאוד מאוד גדולה, 20 מטר לשנייה בריבוע, פי 2 מכדור הארץ. אז הנוסחה הזאת אפילו יכולה לעזור לחשב תאוצת כבידה. כלומר, אם עכשיו מחר אנחנו נוחתים על מאדים, ואנחנו רוצים לחשב את ה-g במאדים, אז אפשר לחשב את זה גם בעזרת הנוסחה הזאת. בכל, אפשר לחשב g בדרכים אחרות, אנחנו יודעים את ה-g על מאדים, כמעט כל כוכב לכת במערכת השמש, כל כוכב לכת במערכת השמש שלנו, אבל זה עוד איזושהי דרך שבה אנחנו יכולים לבוא ולחשב את זה. אוקיי, אז מה שאנחנו עשינו היום, בעצם פגשנו, נחזור רגע, פגשנו את הנוסחה הזאת, הנוסחה הזאת עוזרת לנו לחשב נפילה חופשית, וזה בעצם מקשר בין הגובה לבין הזמן. שוב, בהנחה ש-G הוא קבוע כי אנחנו על כדור הארץ, אבל מה שאנחנו נעשה בהמשך, אנחנו נראה שגם שזורקים גוף בתנועה צידית, הוא עדיין מקיים את הנוסחה הזאת. מה שאני רוצה, לסיום, להראות לכם איזשהו סרטון. רגע. נעבור פה לסרטון. אתם רואים את המסך עם הסרטון שלי? עם הסרטון ביוטיוב? אוקיי. רוצה לעצור פה ברקע, זו נקודה מאוד מאוד חשובה שאנחנו נרחיב עליה בשיעור הבא, אבל מה שאתם רואים שבנפילה חופשית, אז שוב, המרחקים בין המרכזי לכדור גדלים, כי הכדור מגדיל את המהירות שלו, אבל גם כשאני זורק את הכדור, והתנועה שלו היא תנועה מעגלית, עדיין אם אני אסתכל רק על הגובה שלו, אני רואה שגם כאן הגובה בכל אחד מהשלבים גדל, אבל גדל בדיוק באותו קצב. כלומר, אחת התופעות היותר מעניינות שגם בזריקה צידית, כלומר, מה שאנחנו נקרא לו שיגור אופקי, עדיין הכדור זז למטה כמו בנפילה חופשית. ואז אנחנו נוכל להשתמש בנוסחה הזאת גם בתנועות שהן תנועות אופקיות שמושפעות מכדור הארץ. אבל שוב, על זה אנחנו נדבר יותר בשיעור הבא, וגם שם אנחנו נפתח נוסחה שתעזור לנו לחשב את זה. בכל מקרה, אנחנו כרגע נעצור כאן, אני שוב מזכיר לכם ואני אשלח לכם עכשיו גם הודעה, המשימה שלכם היום היא לבצע את המשימה הראשונה, יותר נכון השנייה, בקורס בגנטיקה של DNA וכרומוזומים. שוב, תלמידים שעשו את המשימה יכולים לעשות את המשימה הזאת שוב ולשפר את הציון שלהם, תלמידים שלא עשו את המשימה הזאת יכולים לעשות אותה היום וזה לא ייחשב להם הגשה באיחור, החל ממחר זה נחשב הגשה באיחור. שוב,
אם יש לכם זמן ואתם פנויים, אתם יכולים להמשיך להתקדם בקורס, זה יחסוך לכם יותר עבודה, כי הרעיון הוא בעצם שאתם תסיימו את הקורס הזה עד, עד סוף פסח, אז אם יש לכם זמן עכשיו תעשו את זה, אם אין לכם אז אפשר לעשות את זה גם אחר כך. ולגבי עבודות חקר, אז השבוע אתם לא צריכים להגיש את התכנון חקר, אתם צריכים להגיש לי את הרקע המדעי מתוקן, לפי ההערות, ושוב, זה יהיה עד יום שבת, שבת בבוקר אני עובר על הרקעים שלכם, ומוסיף הערות, ורואה שהכל בנוי כמו שצריך. רואי. אם שאלות, דברים לא ברורים, אני... כן. אפשר שאלה? כן. אם נניח, אני הגשתי כבר את העבודה, ונניח אני רוצה לשפר, אבל מחר, זה לא... איך זה עובד? לא, תעשה את זה היום. זה המשימה שלך היום. הגשתי אותה כבר, אבל... אז לתקן את העבודה, מה זה לתקן? אתה אפילו יכול לראות את הטעויות שלך. לתקן את העבודה זה 5 דקות, 10 דקות סיימת עם זה. טוב. אתה לא צריך הרי לראות את כל הסרטונים וכל הדברים מחדש. יואב? כן, לגבי הקורס, הייתה שם שאלה שהיה צריך להתאים בין הכרומוזומים, שהיא עבדה ממש לא טוב. כאילו... כן, היא לא עבדה. לי היא לא עבדה. זה צריך לבדוק את זה, אני באמת שאני דווקא הצלחתי בה, צריך קצת יותר, צריך קצת לשחק עם זה. אבל בסדר, חבר'ה. עשיתי את זה, זה 10 דקות רבע שעה, וכאילו אפילו עברתי אחד-אחד וזה פשוט לא התחבר. הבנתי. טוב, אני חושב לא נשאר עוד הרבה זמן, כי אז עוד רגע שנייה... רואי. שאלה אפשר שאלה קטנה. לא, אז שאלות נוספות פשוט תשלחו דרך הקבוצה, כי אני אומר עוד רגע פשוט זה יזרוק אותי החוצה וגם אתכם, ולא נוכל להמשיך לדבר. אז שאלות נוספות דרך הקבוצה הוואטסאפ, אנחנו סיימנו להיום, שיהיה לכם המשך יום טוב.